החלום שלי הוא להפוך את ירוחם להיות בירה של קנאביס רפואי בישראל. מקום שיש בו גם תעשייה, גם טכנולוגיה, גם מחקר ופיתוח. בתחילת הדרך היו כמה אנשים שהרימו גבה, בעיקר כי הם, היה להם עבר לא פשוט של שימוש בסמים. והשקעתי הרבה מאוד זמן בללמד אותם את ההשפעות החיוביות שהצמח הזה מצליח לייצר בחיים של אנשים. אבל לא במודל הזה. המודל הזה הוא מהראשונים בעולם, ותפקידו לרכז את כל מי שאי פעם היה לו רעיון לשיפור התהליכים בעולם הקנאביס, שכל המחקר והפיתוח של המוצרים יהיה פה, בירוחם.